ואנחנו עכשיו מגיעים לימי הביניים, והמרצה הראשון בסדרת ההרצאות עכשיו של הצהריים הוא דוקטור יוני רובין, שהוא מומחה להיסטוריה של ממלכת ירושלים הצלבנית, ומלמד כמובן את ימי הביניים ואת התקופה הצלבנית במסגרת מחלקתנו. יוני מתמקד בפעילות הלמדנית בממלכה ובמגעים בין תושבי הנוצרים האירופיים לבין שכניהם המוסלמים, הנוצרים המקומיים והיהודים. בהקשר זה הוא חוקר טקסטים, בעיקר בלטינית, שנכתבו בממלכה הצלבנית, והעוסקים במגוון גדול של נושאים כמו רפואה, משפט, תיאולוגיה וגיאוגרפיה. פרסם מספר מאמרים בתחומים אלה בכתבי עת בולטים, והוא עובד על ספר שעתיד לצאת לאור בהוצאת קיימברידג' על הפעילות התרבותית באקו הצלבנית. אז יוני, בבקשה. שלום, ותודה לבועז על ההצגה. בקיץ 1099 כבשו משתתפיו של מסע הצלב הראשון את ירושלים. פתחו בכך את התקופה הצלבנית, או הפרנקית, היסטוריונים מעדיפים, באזורנו. תקופה שנמשכה כמעט 200 שנים. כפי שניתן להסיק מהמפה, אם אפשר עכשיו ל... אתם יכולים לראות פה מפה של הנתיבים של מסע הצלב הראשון. אז כפי שניתן להסיק מהמפה הזאת, במסע השתתפו אנשים מאזורים מגוונים, כי אתם רואים שהמסע יוצא מכל מיני אזורים. ואלה אנשים שהיום היינו מכנים אותם צרפתים, גרמנים, איטלקים, אנגלים ועוד. כמובן אז החלוקות היו שונות מאוד. מספרם של המשתתפים נאמד, אגב, בכ-100 אלף, ויש גם לציין שרובם היה נטול הכשרה צבאית מסודרת, או אפילו ציוד לחימה של ממש, והמספר הזה כולל הרבה משפחות, הרבה זקנים וכולי. עם הגיעו של המחנה הזה למזרח, הוא מצליח להקים בה כמה ישויות פוליטיות, שהחשובה ביניהן, וזו שיותר מעניינת אותנו פה, היא ממלכת ירושלים, אבל היא לא היחידה, ו... אנחנו יכולים לראות מצפון לדרום את אדסה, מצפון לדרום אנחנו יכולים לראות את נסיכות אדסה או רוזנות אדסה, ומדרום את אנטיוכיה, ואז את טריפולי ואת ממלכת ירושלים. כאמור, החשובה ביניהן וגם זו שמעניינת אותנו פה היא ממלכת ירושלים, שפה אתם רואים אותה בשיאה, את השטח שלה כשהיא בשיאה. ממלכת ירושלים, שנוסדה בעקבות המסע, מאופיינת בכך שלאורך שנות קיומה, הארץ נשלטה על ידי אנשים שכפי שראינו אותם, מוצאם היה במרכז אירופה ובמערבה. אלה באו ממגוון ארצות ודיברו במגוון שפות. אך היה להם מכנה משותף מוצק, כולם היו כפופים לכנסייה הקתולית, וכולם באו מהעולם שמלומדיו קראו וכתבו לטינית. בגלל זה אנחנו קוראים לאנשים האלה לטינים, והם בני העולם הלטיני, אוקיי? למרות שהם באו מאזורים שונים ובעצם דיברו בשפות שונות. המתיישבים האלה הפכו לשכבה השלטת בממלכת ירושלים, והם מכונים במחקר פרנקים. וככה אני אקרא להם גם כאן, אני לא אסביר למה, אבל מי שיבוא ללמוד ידע. אבל פה אני אקרא להם פרנקים. ב-200 שנות התקופה הצלבנית או הפרנקית שלטו בני אירופה המערבית והמרכזית בתושבים אחרים שחיו בארץ, מוסלמים, נוצרים מזרחיים, מקומיים, וגם יהודים ושומרונים. בין הקבוצות התרבותיות הללו התקיים מארג מורכב מאוד של יחסים וקשרים, והרבה מהמחקר שלי וגם חלק מההוראה שלי במחלקה נוגע למארג הזה. במילים אחרות, ממלכת ירושלים בתקופה הצלבנית לא הייתה, כפי שאתם עלולים אולי לחשוב, רק מקום של לחימה ואלימות, אלא היא הייתה גם מקום של יצירה ומגעים בין תרבותיים מגוונים ומרתקים. בהרצאתי הקצרה היום, בכוונתי לגעת רק בסוגיה אחת, בתוך העולם התרבותי המאוד מגוון והמורכב הזה, והוא היחס בין לטינים שנולדו פה כבר, אוקיי, למתיישבים, או שבילו פה את מרבית חייהם, לבין לטינים שזה עתה באו מהמערב או הגיעו לתקופות קצרות. בגלל זה עשיתי בכותרת את ההקבלה הזאת לצברים ועולים חדשים. אוקיי, ההבדל בין אנשים שנולדו פה וחיו פה עשרות שנים לבין מישהו שבא
לכמה שבועות או לחמש שנים, כן, מה קורה? האם הם דומים זה לזה? האם הם שונים? האם יש מתחים? אוקיי, אז אני מטפל היום רק בדבר הזה, ואני אשאל בעצם שתי שאלות מרכזיות. אחת, האם חלו שינויים בזהותם ובתרבותם של הפרנקים שחיו כאן זמן ארוך מאוד, כך שהם הפכו שונים מאחיהם שנותרו באירופה? ואם כן, מה ניתן לומר על התרבות החדשה הזו? בניסוח אחר, האם אדם ממוצא לטיני שנולד כבר כאן, להורים שהתיישבו פה, היה שונה מלטיני שנולד באירופה? ואם כן, במה הוא היה שונה? והשאלה השנייה, מה חשבו לטינים שחיו באירופה ובאו לכאן לתקופות קצרות או בינוניות על השינויים האלה? כיצד הם חשו כשפגשו את אחיהם שחיו כאן כבר שנים ארוכות ושבחלק מהמקרים אפילו נולדו פה? מחקרים בנוגע להיבטים שונים של התרבות הפרנקית הביאו לזיהויים של לא מעט מרכיבי תרבות או זהות שיחדו את הפרנקים שנולדו בממלכת ירושלים או שחיו פה את רוב חייהם. מרכיב בולט ראשון בהקשר זה הוא השפה. מעבודה בלשנית אנחנו למדים שהשפה הדומיננטית בממלכת ירושלים הייתה צרפתית בעלת גוון ייחודי, או לפעמים מדברים אפילו על צבע. בהקשר זה חשוב לדעת שבימי הביניים לא הייתה שפה צרפתית אחת, אלא מספר גדול מאוד של ניבים מקומיים או דיאלקטים. בממלכת ירושלים נוצר אם כן דיאלקט ייחודי שהושפע ממספר שפות אירופאיות, בעיקר כל מיני סוגים של איטלקית, וגם מהערבית. למשל, נכנסה לשפה הזו המילה ג'אר, שנגזרה מהמילה הערבית, שגם אנחנו משתמשים בה, ג'ארה, כן? לתיאור כלי קיבול לנוזלים. גם נכנסה לצרפתית של המזרח המילה הערבית ראיס, שציינה בממלכת ירושלים אדם בכיר או ראש כפר, ואני אוסיף שאפילו יש לנו בתעודות לא רק ראיס, אלא ראיסיוס, כן? עשו מהמילה הערבית מילה לטינית, ראיסיוס עם הסיומת הזאת של אוס, של הלטינית, ועוד מילה שנכנסה זה המילה תחינה, שאני מניח שאתם מזהים, כן, לציון התחינה. אז אנחנו מוצאים אותה במסמכים לטינים וצרפתיים מממלכת ירושלים, כי היא נכנסה לחיים ולתעודות של האנשים שחיו כאן הרבה זמן. אז עד כאן לגבי השפה. המרכיב הבא שניתן לדבר עליו בהקשר זה הוא מתן שמות פרטיים. מחקר מהשנים האחרונות מראה שגם בעניין זה התפתחה בממלכה תרבות ייחודית. במילים אחרות, כשאנחנו משווים סטטיסטית, כן, את מגוון השמות הפרטיים והתפלגותם באירופה של התקופה עם אלה של ממלכת ירושלים, ניתן לזהות מאפיינים ייחודיים שהתקיימו בממלכה. ממצאי המחקר מראים בין היתר שתרבות מתן השמות הנוצרית-מזרחית, כן, של הנוצרים המקומיים, השפיעה על תרבות מתן השמות של הלטינים שחיו פה לאורך זמן. תחום נוסף שבו ברור שהתפתחה תרבות פרנקית מקומית הוא התחום הקולינרי. האנקדוטה שאני תכף אציג נוגעת אמנם לאנטיוכיה, כן, ישות פרנקית צפונית יותר, אבל אין סיבה להניח שבממלכת ירושלים הדברים היו שונים. יש לנו פה קטע שכתב אוסמה אבן מונקיב, אציל מוסלמי בין המאה ה-12 משייזר, היום בצפון סוריה, והוא מספר על שליח שלו, מוסלמי, שמתארח אצל פרנקי, שאוסמה מספר שהיה מהוותיקים, אני מצטט, שהתאקלמו בארץ ובאו במגע עם המוסלמים. ואז אחרי המשפט הזה אוסמה נותן את הדברים הבאים. באנו אל בית אחד האבירים הוותיקים שיצאו לדרך בראשית מסעי הפרנקים. הוא, כלומר המארח הפרנקים, ערך לפנינו שולחן נאה ואוכל בתכלית הניקיון והטוב. כשראה שאני נמנע מלאכול, כן, המוסלמי חשד שיש חזיר בארוחה, אמר לי, אכול והיטיב את לבבך, כי איני אוכלת מאכלי הפרנקים. יש לי טבחיות מצריות, ובשר חזיר אינו נכנס לביתי. זו עדות שאין לנו לפקפק, שאין סיבה לפקפק במהימנותה, שלפי הלטינים שחיו לאורך שנים במזרח, אימצו מרכיבים מתוך התרבות הקולינרית המקומית. תמיכה משמעותית לסברה שלפי הנוצרה במזרח זהות לטינית מקומית ייחודית, מגיעה מקיומו של כינוי ייחודי, ללטינים שנולדו במזרח, אוקיי? כלומר, כינוי באמת מקביל למה שאנחנו מכירים כצבר. אלה כונו פולני בלטינית או פולה בצרפתית. בעניין זה מעניינת עדותו של ז'אק מויטרי, שהיה בישופ של אקו בין השנים 1216-1228. כלומר, אדם שחי את רוב החיים שלו במערב, אבל עשה שלב מסוים בקריירה שלו, שלב מסוים בהתקדמות שלו בהיררכיה הכנסייתית,
כאן, אז הוא בחיבור שלו הוא מתאר את קבוצות האוכלוסייה השונות שהוא פוגש בעצם באקו, ואז הוא אומר, מצאתי חוץ מאלה, חוץ מהקבוצות שמניתי עד עכשיו, ילידי הארץ המכונים פולני, מה שנקרא בצרפתית פולה. אוקיי? אז אנחנו יודעים שאנשים לטינים שנולדו פה זכו לכינוי משלהם. הפולני, ילידי הארץ, מזוהים במקורות עם מגוון תכונות ועמדות, ולחלק מהן עוד נחזור, אך נקשרים אליהם שני מנהגים שקשורים לחיי היומיום, והגע בהם עכשיו. וגם בהם ניכרת השפעה של התרבות המקומית, המוסלמית או הנוצרית המקומית. ראשית, בילוי בבתי מרחץ. צורת הבילוי הזה נעשתה כל כך פופולרית בין הלטינים יושבי הארץ, עד שז'אק מויטרי כותב שהפולני היו רגילים יותר ללכת לבית המרחץ מאשר לשדה הקרב. גם אוסמה אבן מונקיד, אותו אציל מוסלמי שהזכרתי, כולל בספרו כמה אנקדוטות שבהן לטינים מבלים בבית המרחץ ופוגשים שם מוסלמים. בנוסף לכך, ממצאים ארכיאולוגיים, כמו גם תעודות שונות, מעידים על קיומם של בתי מרחץ בערים הפרנקיות, והדבר הזה הוא משמעותי כי בחלקים לפחות הצפוניים של אירופה באותו זמן בילוי בבית מרחץ לא היה משהו מקובל. זה בפירוש דבר שהם למדו כאן. אלמנט חיצוני נוסף שלא היה מקובל באותה עת במערב ושאומץ על ידי חלק מהלטינים של המזרח זה גידול זקן. ככלל גברים במרכז ומערב אירופה באותו זמן היו מגולחים. ופה רבים מהם גידלו זקנים, מחבר שכתב את אחד מהתיאורים של הקרב בקרני חיטין, מדבר שם על הפולני המזוקנים. אוקיי? אז יש לנו ידיעות שחלק מהפרנקים מסתובבים פה עם זקן. ניתן אם כן לזהות אלמנטים תרבותיים או מרכיבי זהות שייחדו את הלטינים או הפרנקים שנולדו בממלכת ירושלים, או שחיו בה לאורך שנים ארוכות, בהשוואה למי שחיו בארצות המוצא שלהם. בין אלה ניתן למנות, כמו שאמרנו, הרגלי אכילה ורחצה ומאפיינים לשוניים. יתר על כן, בכמה מההיבטים הללו ניכרת השפעה של ממש של התרבות המזרחית על זהותם של הלטינים יושבי ממלכת ירושלים. כאמור, הפרנקים שחיו בארץ שנים ארוכות או נולדו בה לא היו הלטינים היחידים שהסתובבו בטריטוריה הזאת. יש להוסיף שתי קבוצות שונות, נוספות. הראשונה כוללת לטינים שהגיעו למזרח לזמן קצר. למסע צלב או למסע צליינות, שזה יכול להיות כמה שבועות או יכול להיות כמה חודשים. השנייה כוללת לטינים שהגיעו לממלכה לתקופות ארוכות יותר, אך עדיין לא חיו בה את רוב חייהם. אלה היו למשל בעלי מקצוע שונים, משפטנים, סוחרים, רופאים, אך גם אנשי דת בכירים, כמו ז'אק מויטרי שהזכרתי, ואפילו אצילים בולטים. כן? כלומר, אנשים שחלק מהמסלול שלהם בחיים נעשה פה, אבל הם לא חיו פה את כל חייהם. היחסים בין הפרנקים שחיו פה את רוב או כל חייהם לבין בני אירופה שהגיעו לתקופות קצובות מספקים תמונה מורכבת ומעניינת, ומה שנשאר מהרצאה אני אדבר עליה, על מסכת היחסים הזו. מצד אחד הלטינים תושבי הארץ היו תלויים מאוד במבקרים לרגע וגם במי שהגיעו למזרח לפרקי זמן קצובים אבל קצת יותר ארוכים. כך למשל ברור שבני הארץ הפרנקים התפרנסו היטב מהשכרת חדרים לצליינים. וגם נזקקו כמובן לכוח הצבאי שהביאו איתם מחנות הצלבנים. אך הפרנקים הסתייעו גם למשל ברופאים ובמשפטנים שהגיעו מהמערב, ויש לנו מקרים, די הרבה מקרים מתועדים של אנשים כאלה. יתר על כן, חלק מהאנשים הבכירים ביותר בממלכה היו אנשים שהתבגרו במערב ושהגיעו לממלכה בשלב מאוחר בחייהם כחלק ממסלול הקריירה שלהם. במובן הזה ניתן לומר שהתרבות של הלטינים יושבי הארץ לא הייתה ולא יכולה הייתה להיות עצמאית מזו שאפיינה את המערב באותה עת, אלא רק להוות סוג של וריאציה על תרבות זו. הזהות של אנשי הממלכה המשיכה כל הזמן להיות מושפעת ואפילו ניזונה מהתרבות שהגיעה מהמערב עם צליינים, צלבנים ובעלי מקצועות ותפקידים כאלה ואחרים. דוגמה לכך ניתן לראות בשדה של הארכיטקטורה. שהתעדכנה לאורך 200 שנות קיומה של הממלכה, בהתאם לאופנות האחרונות באירופה. אני מקווה שאתם יכולים לראות, אז יש פה שניים מהמבנים הפרנקים החשובים, אז מימין אתם רואים את הכנסייה באבו גוש, אוקיי? שהיא עדיין מאוד רומנסקית,
ומשמאל אתם רואים את אולם הסעודה האחרונה בהר ציון, והוא מאוד גותי, אוקיי? אז בהמון תחומים, בתחום הזה מאוד קל לראות, כן? את השינוי באופנה האירופית שמגיע לאזור ירושלים ולירושלים. אבל מה שחשוב לי יותר זה שתדעו שבהרבה מאוד תחומים האופנות האירופאיות מגיעות. כלומר, גם אם אנחנו מסתכלים על חיבור משפטי ואיך משפטן מתמודד עם בעיה, אז גם במובן הזה האופנה של איך משפטנים עובדים מגיעה מהמערב. אוקיי? אז לא צריך, אסור לראות את היישוב הפרנקי הצלבני כמנותק מאירופה, אלא כמשהו שכל הזמן ממשיך להיות ניזון מהתפתחויות באותה עת באירופה, וזאת נקודה מאוד חשובה שלא תמיד עומדים עליה. מצד שני, התקיים גם אימות תרבותי ופוליטי בין יושביה הקבועים של הארץ לבין אלה שזה מקרוב באו. אימות זה מהדהד בטקסטים שהגיעו אלינו בעיקר מצידם של המבקרים בממלכה, אם לזמן קצר ואם לזמן בינוני. מבקרים אלה מגנים בכתביהם באופנים שונים את יושביה הלטינים של הממלכה. באופן כללי מדובר בטענות שהן ערכיות יותר מאשר עובדתיות, ושקשה להיסטוריונים לעמוד על מידת תקפותן. מה שחשוב לענייננו הוא עצם האימות שהן משקפות ומשמעותו באשר למארג הזהויות בממלכה. אז עכשיו אני נותן קטע מדרשה של ז'אק מויטרי, אותו בישופ של אקו שהזכרתי, ואני מקווה שאתם תבינו מה אני רוצה להראות פה. הכרתי, וככה הוא כותב, כן, זה מין מעשייה מצחיקה שהוא שילב בדרשה. הכרתי אביר אקואי שפגע באיזשהו ליצן ולא רצה לתת לו משהו. יום אחד, כשהאביר הלך, כמנהגם של בני המזרח, לבית המרחץ הציבורי, פגש בו אותו ליצן. באותה שעה הייתה לליצן קופסה קטנה שהוכנה מבעוד מועד עם משחה להסרת שיער, להוסיף לצורך הרמייה חומרים ריחניים. כשהוא עומד לפני האביר, החל הליצן למרוח את זקנו ואת כל פניו. האביר אמר לו, מהי המשחה הכל כך ריחנית הזו? הליצן השיב, יש לה יכולת לשמור על פניו של אדם תמיד אדמומיות ובמצב טוב. למרות שהאביר ביקש ממנו בתוקף שייתן לו מהמשחה, הוא השיב, ילתה לי הרבה כסף, לא אתן לך ממנו. וזה ממשיך. הליצן יצא, כאילו מתור דחיפות לעסוק בעניינים חיוניים, והשאיר את הקופסה. האביר חטף אותה, מרח היטב את כל פניו ואת זקנו הארוך. מעט אחר כך, כשהשערות החלו ליפול, הסתגר בביתו מתוך מבוכה. מסתיר עצמו ומתחלה, פן מישהו יבקרו. אז הליצן סיפר את כל שערה למלך ולאביריו, אלה מיד באו לביתו של האביר ומצאו אותו חסר זקן. לועגים לו, הם עזבו אותו עצוב ומבולבל. הוא היה מעדיף לתת 100 מטבעות לליצן מאשר לסבול אלבון שכזה. אין סיבה כמובן להניח שהסיפור הזה הוא אמיתי, אבל הסיפור הזה בוודאי משקף מתח תרבותי בין בישופ נוקשה שהגיע ממרכזי הלימוד הגדולים באירופה לבין תושבי הממלכה הפרנקים שסיגלו לעצמם מנהגים מזרחיים. ז'אק, הבישופ, לועג כאן לפרנקים המפונקים והגנדרנים המעבירים את ימיהם בבית המרחץ ובטיפוח זקן, שתי נורמות שבנוגע להן הם הושפעו מבני המזרח ושהיו זרות לאנשים כמו ז'אק לחלוטין. אך ז'אק לא הסתפק בהערות מסוג זה, והאשים את הפרנקים של ממלכת ירושלים גם בנשיות ובחוסר לוחמניות, ואני מצטט, על כן, בעוד שההמון המוסלמי רעד מאבותיהם האמורים, כמו מפני רעם, למרות שהיו מעטים ביותר, הם, כלומר המוסלמים של הזמן שלנו, לא היו פוחדים מחוסר המעש של בניהם, אילולא היו אלה, הפולני, מחזיקים איתם את העמים הפרנקים ואת המערביים. אנחנו רואים כאן תפיסה שלפי האפולני הם רכרוכיים, ושמי שמחזיקים אותם למעשה הם בני המערב הבאים לעזרתם. כלומר, אפולני בעיני חלק מבני המערב אינם אלא סוג של אחר, שדמותו מהווה ניגוד לזה של הלוחמים האמיצים המגיעים מהמערב על מנת לסייע במאבק נגד המוסלמים. בהמשך, ז'אק מוסיף שהפרנקים בני ממלכת ירושלים קנאים לנשותיהם, עד כדי כך שהם בקושי מתירים להם ללכת לכנסייה פעם בשנה, אם כי חלק מתירים להם ללכת תחת שמירה שלוש פעמים בשבוע לבית המרחץ, גם כאן אתם רואים את העוקצנות. בתגובה לחומרת היחס כלפיהן, נשותיהם מתאמצות באמצעות תחבולות שונות להיחלץ משמירה הדוקה זו, הן אף לומדות מיני קסמים מהנשים המזרחיות, ובמכתב ששלח לחברים במערב, ז'אק מוסיף שהפולני אינם שומרים על טהרת נישואיהם ומכורים לתענוגות הבשר. אוקיי? אז זה היחס של איש דת מוביל מהמערב לפרנקים תושבי הממלכה. בורקארד מהר ציון, ששהה בארץ כמה שנים יותר מאוחר, צועד במידה רבה באותו כיוון.
אם כי טענותיו נושאות אופי אחר. הוא מספק לקוראיו הסבר סוציולוגי לרמה המוסרית הכל כך נמוכה של הלטינים שחיים במזרח. לדבריו, לארץ הקודש מגיעים פושעים מכל רחבי העולם הקתולי, אם כדי לבצע כפרה ואם על מנת לברוח מעונש או נקמה. אלה ממשיכים בפשעיהם בארץ החדשה, ובניהם ונכדיהם ממשיכים בדרכיהם הנפסדות. כך שוב נוצרת חברה שרמתם המוסרית של בניה היא מתחת לכל ביקורת. יש לציין שיש לפחות גרעין של אמת בטענה הזו. מסע לארץ היה עונש כפרה מקובל במערב, ולכן יש להניח שלא מעט פושעים הגיעו לממלכת ירושלים. עדות מעניינת במיוחד מספרת על אנגלי, שביצע פשע חמור במיוחד בארצו, נשלח לאקו, איבד בה את כל רכושו בהימורים, ולאחר נדודים מזרחה מהממלכה הפך למתורגמן בשורות המונגולים, ואחר כך בקרב עם אירופאים נפל בשבי וחזר לאירופה ככה, כלומר איש עם גלגולים מאוד מפתיעים. אז יש מי שמתאר את הממלכה כמעין אוסטרליה כזאת, מקום שבו מתרכזים הפושעים, ובגלל זה הוא נראה ככה. האשמה חוזרת ונשנית כלפי הפרנקים של המזרח קשורה לסחיטה הכלכלית שהפעילו על החיים מהמערב. לפי מחברים כמו ז'אק מויטרי וגם בורקארד, הפולני התעשרו על חשבון הצליינים המסכנים, בין היתר באמצעות השכרת חדרים במחירים מופקעים. בורקארד כותב שהפרנקים של המזרח, ואני מצטט, מקבלים לאירוח צליינים מבני עמם, אלה אינם יודעים לשמור על עצמם, מאמינים להם ומאבדים הן את רכושם, הן את כבודם. סוף ציטוט. פריידנק, משורר גרמני שהתלווה לפרידריך השני במסע הצלב שלו, הלך אפילו רחוק יותר. והוא כותב ככה, כשמישהו מת בעיר, אני מצטט, השאלה הראשונה ששואלים היא, אדון, איפה הכסף שלו? ואז הוא ממשיך, אם מישהו אינו רוצה לחיות עוד הרבה, אני מציע לו להיחפז לאקו. סוף ציטוט. הפולני נתפסו אם כן, כמי שבמקום לסייע בכל דרך לצליינים ולצלבנים, עסוקים במקסום רווחיהם משהייתם של אלה בממלכה. לעימות בין יושבי הלטינים של הממלכה לבין מי שהגיעו אליה לפרקי זמן קצרים יחסית, היה גם היבט פוליטי. ובלא מעט מקרים הפולנים מתוארים כבעלי עמדה פוליטית פנים לטינית, שונה מזו של הצליינים או הצלבנים. בין היתר, כרוניקאי אחד מעיד שתומכיו של גימי לוזיניאן, כן המלך שהוביל את הפרנקים בקרני חיטין, הקניתו את מתנגדיו בעזרת הסיסמה, בצרפתית זה מתחרז, למרות הפולני יש לנו מלך מפואטו, כלומר הפולני התנגדו למלך מפואטו, בכל זאת יש מלך מפואטו. ביטוי זה מעיד על התנגדותם של הפולני להכתרתו של גי. כמה שנים לאחר מכן, מספר לנו אמברואז, מחבר אחר, היו אלה הפולני שיעצו לריצ'רד לב-ארי שלא לתקוף את ירושלים, ודווקא הזרים יעצו לו כן לתקוף את ירושלים, וכמה עשורים מאוחר יותר, כשהיה ויכוח סביב השאלה האם הלוי התשיעי, מלך צרפת, להישאר בממלכה או לא, אז ז'אן מז'וואנוויל, מחבר, סופר ואיש קרוב לו, הותקף, תוך שימוש בכינוי זה, פולני, מכיוון שחשב שעל המלך להישאר. כך מספר ז'אן בספר שהוא כתב בעצם על מסע הצלב של המלך, אז אתם רואים, האדון פייר דוולון שנשאר בצור, שמע שמכנים אותי בשם פולה, מאחר שיעצתי למלך להישאר עם הפולה. והוא אמר לי שעליי להתגונן מפני המכנים אותי פולה, ולומר להם שעדיף בעיניי להיות פולה מאשר להיות סוס רצוץ לגמרי כמותם. כלומר, יש פה איזו מחלוקת פוליטית שיורדת לאלבונות. מן הסתם, אין לקבל את כל מה שנאמר על הפולני בטקסטים שהזכרנו ודומים להם כאמת לאמיתה. אך יש להניח שכשאנשים מהמערב פגשו לטינים שחיו לאורך שנים ארוכות בממלכת ירושלים, שני הצדדים חשו במרחק תרבותי משמעותי. המתח בין הצדדים היה ודאי קשור לפער בין מי שבאו מהמערב, טעונים ברגשות דתיים חזקים, וציפו למצוא חברה נוצרית מגויסת ללחימה מתמדת באסלאם, ותומכת ללא סייג בצלבנים ובצליינים, לבין תושבי הממלכה, שהיו להם אינטרסים משלהם, שסיגלו לעצמם כמה מהמנהגים המזרחיים, ושנראה כי לפחות במידת מה היו להוטים פחות להיאבק באופן מתמיד במוסלמים. מה הייתה השפעתו של מתח זה על התושבים הלטינים של הארץ? קשה לומר, שכן רוב העדויות שיש לנו על המפגש באות מצידם של הלטינים שמגיעים מאירופה. עם זאת, קרוב לוודאי שהמגע והעימות החוזרים ונשנים חידדו את תחושת הייחוד של הלטינים תושבי הממלכה. ונראה שאף נוצרה בקרבם הרגשה של עליונות ביחס למי שבאו למזרח רק לרגע.
ז'אק מויטרי ובעקבותיו גם מרינו סנודו מספרים על הלעג של הפרנקים יושבי המזרח כלפי המבקרים הלטינים ומזכירים כינוי גנאי שבו השתמשו הפרנקים כלפי הלטינים שזה עתה הגיעו, בני הרננדוס. אגב, אף אחד עוד לא טיפל במחקר במקור הביטוי הזה, אז יש פה עוד מה לעשות. יש להניח גם שאירועים מסוימים התפרשו על ידי הפרנקים המקומיים בהקשר של הפער בינם לבין הלטינים שהגיעו למזרח זה מקרוב. בולט בהקשר זה קטע מחיבורו של מחבר אנונימי שנולד במזרח וחי בו עד לנפילתה של ממלכת ירושלים ב-1291. לדבריו, וזה חמור מאוד, העילה להתקפה שהביאה להרס אקו ולהרס הממלכה הייתה התנפלותם של צלבנים שזה עתה ירדו מאוניותיהם על מוסלמים ונוצרים מקומיים ברחובותיה של אקו. צלבנים אלה, לדבריו, לא היו ערים לכך שמותר לאיכרים מוסלמים להביא את מרכולתם לשווקים בעיר, וחשבו שכל אדם מזוקן שהם רואים שייך לשורות האויב וצריך להילחם בו. לפי פרשנותו של אותו מחבר, אירוע זה הוא שגרם לסולטן הממלוקי קלאון להחליט לתקוף את אקו, והביא בסופו של דבר לקיצה של העיר ולקיצה של ממלכת ירושלים. בין אם פרשנות זו נכונה ובין אם לאו, היא מבוססת על ההבחנה בין פרנקים שחיו במזרח זמן רב ושהיו מאורים באורחותיו, לבין לטינים שהגיעו מהמערב בלא כל ידע אודות היחסים המורכבים בין תושביה השונים של ממלכת ירושלים והאזורים השכנים לה. ניתוח כזה מטיל כמובן אשמה כבדה ביותר על אלה שזה עתה הגיעו מהמערב, ובכך יותר מרומז שאילו הדברים היו בידיהם הבלעדיות של תושבי הממלכה הקבועים, הרי שגורלה של הממלכה יכול היה להיות אחר. לסיכום, הלטינים שישבו ישיבת קבע בממלכת ירושלים פיתחו מרכיבי תרבות וזהות ייחודיים בהשוואה לאחיהם במערב. חלק ממרכיבים אלה נגזרו מהשפעתה של התרבות המזרחית בה הם נתקלו בממלכה ובסביבותיה. בין תושבי הלטינים של הממלכה לבין אחיהם שהגיעו אליה לפרקי זמן קצרים ובינוניים התקיים מארג מורכב של יחסים שכלל מצד אחד קרבה ותלות ומצד שני מתח ועימות. מצב עניינים זה חידד ככל הנראה את תחושות הזהות הייחודיות בשני צידי המתרס ותרם להיווצרותו של משחק זהויות מורכב ומרתק בארץ ישראל של התקופה הצלבנית. תודה רבה.